נכון. אז איך היינו מוצאים? אז מה? גם פה, אין פה. בוא נכון. כל מה שרוצים מוצאים, תתאמץ, תגיע. טוב, מה מייצג עבורך? מה, בוא נתבונן טיפה פנימה, גיוון ואז מה? אגב, לגבי השחור הזה שדיברת עליו, זה בדיוק על הפרש הזה של השיעמור. עניין, גיוון עניין. זה מזכיר קצת. רגע, רגע. גיוון שווה עניין. אוקיי, גיוון שווה עניין. עניין. עניין, אפשרויות. למה במקרה התמונה הזאת יותר מעניינת מזאת? למה זאת, יש בה יותר גיוון מאשר זאת? למה פה חווים יותר עניין? בגלל שפה יש קונטרסט יותר גדול. אתה יכול להגיד, תראה, פה הם דומים, אין לי שום ריגוש, פה זה קונטרסט. אז אתה יכול להגיד, פה יש לי יותר, יש לך אפילו מקום לדמיון יותר מפותח, כי אומרים לך, עכשיו תשלים באמצע את החסר. פה, כשאתה רואה את זה, לא הרבה צבעים נוספים קופצים לך לראש. כשאתה רואה את זה, קופץ לך באמצע מלא צבעים, כי בין הלבן, לאדום, לאפור, לשחור, יש לך מלא צבעים בטווח. הדימן שלך יותר מופעל להשלים את החסר שבתמונה. פה לעומת זאת פחות. נכון. בדוגמה, אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד, פה יש צבעים סגורים, אמרו לך מראש מה אתה צריך לחשוב שיש ברקע. אין לך תחושה שאתה יכול להוסיף פה משהו ושם כן. נכון, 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 זה מה שאמרתי. פה צמצמו אותך, אמרו לך, פה באמצע יש צבע צהוב. זהו. פה, צבע אותו איך שאתה רוצה. לא הבנתי. אפשר לעשות פה... אפשר להוסיף גם פה, אפשר גם להוסיף. לא, אבל פה כבר בחרו לך את הצבע. פה לדוגמה, השאירו לך עלים לבנים, תמלאי אותם במה שאת רוצה. נניח. אם כל סגור, אני אצליח. זה גיילים. מה? אם אני אקח בכל בנה אצליף עלים. פה, את צריכה להחליף צבע. נגיד שאת אומרת, אני רוצה את הצהוב, לצבע אותו לירוק. בסדר? אבל מראש כבר אמרו לך, בחרנו לך את הצבעים לבן, חום, צהוב, חום לבן, כן? כאילו עשו לך פה בחירה, ושם יש לך... פה צמצמו אותך, זה הטווח שלך. לא נכון? לא, מאוד פשוט. תסתכלי על התמונה הזאת. תסתכלי על התמונה הזאת, אוקיי? איפה יש סיכוי יותר גדול שאם תפעיל את הדמיון, תגיעי לצבע כחול או ירוק? אני רוצה להגיד לך שאני לא חוויתי את זה. כי אני חוויתי את זה כחלק מגינה, וראיתי פרחים כחולים ברקע. תגידי, ברור שאנחנו צריכים גם להפוך את זה, נכון? אפשר להגיד, לא, אבל פה הוסיפו לך יותר צבעים, אז הדמיון שלך עובד יותר מהר להשלים עוד צבעים. נכון, אבל מצב שני פה נתנו לך דף לבן, תמלאי לך מה שאת רוצה. שני צדדים. שישחק עם זה. כן, זה כל הכיוונים. אבל אם אפשר לשחק עם זה, והיא מבינה איך לשחק עם זה, זה לא נעולה. עכשיו, בוא נדבר על הצבעים. פה, מה שיש לדוגמה פה, זה עוד פעם אני חוזר על הנושא של הקונטרסט. קונטרסט נותן לך יותר חדות לצבעים. פה יש יותר צבעים, אבל פה יש יותר חדות לצבעים. נותן לך יותר אופציות. בוא נדבר על הנושא של הפרח הפתוח ולא פרח סגור. מה מייצג עבורך פרח פתוח ומה מייצג עבורך פרח סגור? מה זה משמע המשמעות של זה בעיניי? מבחינתי, פרח פתוח משעמם, פרח סגור, מעניין. כן? זה מה שהתכוונת, חשבנו שהתכוונת הפוך, בסדר. למה? למה? כי... למה? בחרתי בה, בזאת. תקשיבי, תקשיבי, רגע, רגע. השאלה היא למה את חושבת שפתוח פחות מעניין וסגור יותר מעניין, ואני מבין למה. אבל למה? פתוח, הוא כבר חשוף, הוא כבר... או יש מה לגלות. שום דבר לא מסקרן בו, שום דבר לא מסקרן. יותר בדיוק, יותר מסקרן. יותר נסתר, יש יותר מה להיכנס, מה... כן, בדמיון. זאת אומרת שפה כאילו גדול הנסתר על הגלוי. איך? כאילו פה גדול הנסתר על הגלוי. כן, זה מעניין. זאת אומרת שמהתמונה הזאת את מצליחה לחוות, שיש לך יותר כאילו הכל כבר ידוע, ופה את אומרת, לא, לא הכל ידוע, יש פה משהו סגור יותר. אנחנו לא יודעים מה יש שם בפנים. מצד שני זה משהו מאוד אישי. מסקרן. זה מאוד אישי, זה מאוד לא. חכה. תכף, לך לעוד אמת. עכשיו תסבירי לי, עכשיו תסבירי לי, מה? שזה יותר סגור, איפה זה בהרגשה? פירושו מסקרן. מסקרן. היא חובה, סגור פירושו מסקרן, נסתר, לא ידוע, אתגר. זה ידוע, אנחנו כבר יודעים את התשובה, זה לא מעניין. עכשיו, תסבירי לי למה אפשר מהתמונה הזאת להגיע לחוויה של מסקרן ומהתמונה הזאת לפחות מסקרן. כי פה, שימו לב... קודם כל יש פה פרחים שלא פתוחים. לא, נניח שיש את הפתוחים. אז מה, אתה יכול להגיד גם שם יש פתוחים. אז בוא נניח שפה יש רק פתוחים ופה רק סגורים. בסדר, נניח. נניח, כדי לחדד. למה אתה יכול דרך הפרחים... הפתוחים? הפתוחים להגיע לקטע, למה התמונה הזאת מהפרחים הפתוחים שבה יכולה לסקרן יותר
מאשר התמונה הזאת פרחים סגורים. כאילו, רגע, תתרכזו, תתרכזו. אני מנסה להגיד, התמונה הזאת עונה לה על הצורך שהיא רוצה למלא אצלה חוויית סקרנות. השאלה היא, איך מהתמונה הזאת יכולה לחוות יותר סקרנות ביחס לתמונה הזאת? למה התמונה הזאת משעממת? מה קורה מאחורי הצבעים? שכבר קבעו לי מראש. סתם דוגמה. לא, אני רוצה להתייחס לפרח. גם. איך בפרח, אני יכולה להסתכל בפרח הפתוח. זאת השאלה. בוא נחשוב, אני אתן לך דוגמה. הבנת מה השאלה? איך היא יכולה כשהיא מסתכלת על הפרח הפתוח ולחוות סקרנות כמו שיש לך גורים ואחד באישה? אתה, יש לך הצעתה מורחבת, כי היא אמרה את זה קודם. אבל אמרתי לה שבהנחה שהכל פתוח, אף על פי כן הפתוח מסקרן. אוקיי. מה יש מסקרן ופתוח שאין בסגור? למה פרח פתוח מסקרן יותר? הוא מסקרן, מאחר שתמיד יש מה לדעת עוד. יש משהו? תמיד אתה רוצה לדעת עוד. מה פתוח? או מה היה לפני? יש למה שאם הוא פתוח משהו בתוכו. מה מרכיב אותו? מה היה עוד לפני שהוא נפתח? לא, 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 זה מסקרן הפוך. זה מסקרן לדעת מה לפני. מי פתח אותו? זה מסקרן. זה לא, לא, זה משהו אחר. בוא נדבר על הקטע שלה, בוא נדבר על הקטע של הפתוח. מה השנתון שלו? סתם. אוקיי, דברי. אני אתן לך, בוא ניקח רעיון. פרח פתוח מייצג סוג של חופש, סוג של תסתכלי לעולם. הפרח הזה אומר מה שאת יודעת, תישארי שם. לדוגמה. יש ילד, אני אספר לך סיפור, אני בניסיון שלי עבודה עם בני נוער, תקשיבי את הסיפור. כן, בני נוער, אני מתכוון אליכם, סתם, אל עצמי, בסדר? בקיצור, היה ילד אחד שהייתה לו בחדר את התמונה הזאת. ההורים שלו התפלו למה הוא מקובע בלימודים. אמרתי להם, אתם יודעים למה הוא מקובע? אין לו סקרנות ללימודים, כי כל הפרחים אצלו סגורים. הוא אומר, זה סגור, אני לא יכול להבין, סגור, לא יכול להבין. מצד אחד סגור, זה מעניין אותי להבין, זה סגור. מצד שני, סגור, זה עזב, זה סגור, איך אני אבין? אישה. זאת אומרת, זה שזה סגור, לפעמים זה גורם לך להגיד, בא לי מאוד להבין, לפעמים זה אומר, עזב, אבל לא רוצה להבין. אמרתי לי, חייבו לו לתמונה, שימו לו תמונה עם פרח פתוח. זה בהקשר שלך. מה? זה לא בהקשר של היום. אני מראה לך סתם בעיקרון שהמוח שלך, אם מאוד תרצי לחוות סקרנות, איך את יכולה את הסקרנות להוציא מהפתוח ולא מהסגור? כי הסגור הוא בצד אחד מסקרן, מצד שני הוא חוסם. הוא מצמצם, הוא מצמצם אותך, אבל הפתוח אומר לך, תפרח, תסתכן, תפתח לעולם, נכון? בסוף אתה צריך לבחור צד. אז אם הכל טוב, לפי מה אנחנו נתאים? אם הכל טוב, אתה צריך לבחור צד. לפי מה אנחנו נתאים? תשובה, לפי אותו מערכת שיקולים שאלוהים החליט לברוא את העולם. דהיינו, מצד האמת אתה בוחר תמיד גם את זה וגם את זה, ולכן השאלה, למה בחרת? הבנת? אם היית יודע שביקום אחד קנית את זה וביקום השני קנית את זה, אז מה השאלה למה קנית? שניהם קנו. בוא נדבר על הנושא של נראה מסודר. שזה נראה מסודר וזה נראה לא מסודר. בלשים זה לא ילך. מה המשמעות של נראה מסודר? למה חשוב לך שזה נראה מסודר? מה זה מייצג עבורך מסודר? איפה? למה זה יותר, מה טוב בזה שזה מסודר וזה לא מסודר? אני לא מסודר. בסדר, הבנתי. שאני במסודר. מה אתם, כי מה מייצג עבורך מסודר? עוד פעם, שיבעון. שיבעון. אמרתי, לא מרגש, עזוב, זה כל אחד עומד מסודר, ידוע כבר מראש. זה אחד על השני לא ברור. כן, בלגן. אוקיי. מצד שני, זה דומה לקטע של הסקרנות. אתה יכול להגיד, לא, זה סגור, זה כובד קולה אותי, זה פתוח, אני יכול לצמוח, לפרוח, יש לי אוויר לנשימה. אנחנו במסודות. מה? במסודות. כן, זה גם הפוך. עבור מה שמייצג, מה היא רוצה במסודר? למה היא רוצה שזה יהיה מסודר? כי היא רוצה, כי אומרת, אם זה מסודר, זה כבר משעמם אותי, כי זה ידוע מראש. אבל מצד שני, יש לך גם מקום לצמוח, יש לך סדר לצמוח לאיפשהו. יותר קל. אם זה לא מסודר, זה כיף. כן, זאת אומרת, אני לא יודע מה יהיה, אני צריך לעזוב, לא יודע מה יהיה, לא רוצה לי, לא רוצה לי. החיפוש של הבעי סדר הוא מסוגל. את רואה, את רואה... את רוצה להגיד משהו? על התמונות?
הלאה, מישהו עוד רוצה משהו לתמונות? בעד, מה יפה בעיניו בתמונה הזאת, בתמונה הזאת? זה תמונה של טבע. זה תמונה של משהו מלאכותי. אוקיי, למה זה טבע וזה מלאכותי? זה של גינה, זה לא עשו בזה שינויים. זה כמו שזה צמח, ככה זה נראה. ופתאום צברו את זה באדום. למרות שזה קצת מקובעת, כי בטח לזה בטבע יש גם כאלה, כן. קלות אדומות, אני לא חושבת שיש קלות אדומות. אה, זה קלות? קלה, כן. אני גאה לעשות, חפשי מציא שיש. ואם לא פה, בכוכב שמאלה יש משהו בכוכב. אתה מוכר לתמונה? אחד, אחד, זה שזה בכוכב שמאלה, זה מה שאני. לא, אני מתחייב שיש. כי אם לא פה, אני אומר שבכוכב שמאלה יש. אוקיי, ואם לא בכוכבים שלנו, אז בוא מקביל. זה נראה כאילו תלשו אותם. רכזו, רכזו איתנו, כן? אוקיי, זה נראה כאילו תלשו אותם. והגדו אותם למשהו. חבר לך, אחר כך. זה נראה כאילו תלשו אותם, אוקיי. כתבו אותם, תלשו אותם ועשו אותם. הם כאילו נראים מחוברים למערכת. כן. הם כאילו מחוברים לאדמה, לשמש, לזה. וזה כאילו... איך הגיע לפה? סתם זרקו אותם. סתם זרקו אותם באגרתם, שמו אותם באגרתם. כן. ועכשיו, למה חשוב לך החיבור? מה זה מייצג עבורך? מה מייצג עבורך? למה את אוהבת את זה יותר? כאילו, כי אמרת כי זה תגדיר יד. האמת שזה נראה לי בסביבה הטבעית סוג של שליטה שלא לקחו לך מהידיים. ופה נראה לי שמישהו תכניס עבורך את הפניה. תסבירי לי למה זה הסביבה הטבעית וזה החליטו לו. כי זה לא פרחי נורא. את הבנת מה שאלתי? כן. איך את יכולה להגיע לחוויה?